אהלן חברים, אז בהמשך לסרטון על התקנת וואטסאפ על הדסקטופ במחשב נייח ובמחשב נייד, היום אנחנו נראה איך מתקנים גם את הטלגרם על הדסקטופ. לעבוד על המחשב וגם להסתכל בטלפון כל הזמן באפליקציות האלה של המסרים המיידיים, טלגרם, וואטסאפ, זה יכול להיות מעייף. אז אפשר לעבוד על הדסקטופ בלי להסתכל בטלפון כל הזמן עם וואטסאפ, וזה כבר הראינו. עכשיו נראה את הטלגרם. אז אנחנו ניכנס ללינק desktop.telegram.org, אני אשאיר לכם אותו גם בתיאור של הסרטון ביוטיוב. ויש כאן שתי אפשרויות להורדה. האמת שיש יותר, אם נלחץ על show all platforms לווינדוס, יש שתי גרסאות, אחת עם התקנה, אחת בלי התקנה, זה פורטייבל, זאת אומרת רק לוחצים על הקובץ וכבר האפליקציה נפתחת בלי צורך בהתקנה, ויש אפליקציות למק, ללינוקס, 32 ביט או 64 ביט. אנחנו כמובן נתמקד בווינדוס, אפשר כמובן להוריד עם התקנה או בלי התקנה, אני במקרה הזה בלי התקנה, אולי אחרי זה נראה גם עם התקנה. נוריד קודם כל את גרסת הפורטייבל, הגרסה הניסעת, אם אפשר לתרגם את זה ככה לעברית, הניסית. נפתח את הזיפ, ובעצם יש לנו כאן כפתור של קובץ של טלגרם, אפשר למשוך אותו לדסקטופ, כדי שהוא יהיה שם כל הזמן. נסגור, אתם רואים, טלגרם, נלחץ על זה, ניתן לו לרוץ. הוא יצר כאן עוד קבצים, כמו שאתם רואים, אז אולי כדאי לשים את זה באיזושהי ספרייה. Start messaging, עכשיו אתם תכתבו כאן את מספר הטלפון שלכם, אני אכתוב את שלי, ו-next, ואז תקבלו קוד לטלפון שלכם, שתצטרכו להזין אותו, ואז הוא יזהה אתכם. הנה, הגיע אליי הקוד, זה קוד שאתם תקבלו בטלגרם שלכם בטלפון, פשוט תזינו את הקוד, והוא אוטומטית זיהה אותי, והכניס אותי לטלגרם שלי, ואני יכול פשוט לעבוד עכשיו עם טלגרם, לא צריך להיכנס לטלפון כל הזמן בשביל לראות מה קורה, זה הכל. אז זה נורא פשוט, אפשרות ראשונה. אם אנחנו לא רוצים אותה, כאן אתם רואים שסגרתי את האפליקציה והוא אומר לי שהאפליקציה עדיין רצה, אני יכול לסגור אותה, כי אני רוצה עכשיו לראות לכם איך מתקינים את האפליקציה עצמה בלי צורך בגרסת הפורטבל. האמת זה די דומה, שוב נפתח את הקובץ התקנה, English, ניתן לו לשים את זה איפה שהוא רוצה, Telegram Desktop, Create short, Desktop Shortcut, ואפשר להריץ את הטלגרם מיידית. כאן אתם רואים, זה השורטקאט לטלגרם, ניתן לו להריץ אותו, אותו דבר, Start Messaging, שוב, מספר טלפון שלי, Next, אני אקבל עוד פעם קוד 66 במקרה הזה וכולי, והנה אני בפנים. רק לטובת העניין אני אסביר מה ההבדל בין הטלגרם פורטבל לבין טלגרם ההתקנה. אגב, הייתי ממליץ לשים את הטלגרם פורטבל בספרייה נורמלית, כדי שכל הקבצים לא יפריעו לכם פה ולא בטעות תמחקו את הקבצים האלה, או שתשימו אותה פה, או שאתם יכולים לשים אותה למשל בדיסק C שלכם עם יצירת שורטקאט בדסקטופ, הנה send to desktop create shortcut, ואז יש לכם את גרסת הפורטבל בקליק. אז ההבדל מבחינתי הוא שאתם יכולים לקחת את הטלגרם פורטבל הזה, את כל הספרייה הזאת ששמנו כאן כרגע ב-C, לקחת אותה אתכם, הנה היא כאן, לקחת אותה אתכם, לשים אותה באיזה דיסק און קי או משהו, ופשוט לקחת אותה אתכם למחשב אחר. נגיד אתם עובדים עם מספר מחשבים, אם זה נייד, הכוונה למחשב נייד או מחשב נייח, מספר מקומות, אולי אצל ההורים, לוקחים את הספרייה הזאת, שמים אותה על דיסק און קי, וזהו, יש לכם את הטלגרם שלכם כבר מותקן, אין צורך בהתקנות
יכול להיות גם שמדובר במחשב שאוסר התקנות, אין לכם את האדמין שלו וכולי. אז הטלגרם פורטבל באמת מפשט את התהליך, אין צורך בהתקנות. אז זהו, תהנו לכם והמשך יום נעים.